בסדר גמור, בשביל זה אנחנו כאן, אני אתן לכם את ההסתכלות שלי ככה משתי הבחינות. בואו נראה רגע, דקה, אתם כותבות בצ'אט, איך אני יכולה לראות את זה? יופי, אליפות, בסדר? מעולה. אוקיי, אז בנקודת מוצא הראשונה, כשאני בעצם רוצה להתחיל להשקיע, לפני שאני מדברת על מספרים, על מדדים, על תשואות, על רווחים, אני רוצה קודם כל לעצור את עצמי ובעצם לשאול את עצמי שלוש שאלות מהותיות שיכוונו אותי מבחינת המצפן הפיננסי שלי ויעשו לי איזשהו סדר, כאילו איך אני בכלל רוצה להשקיע, איך החיים שלי, איך אני רוצה שהם ייראו. אוקיי? אז השאלה הראשונה בעצם, איך אני רואה את החיים שלי בעוד 5-10 שנים מבחינת בית, קריירה, חופש, משפחה, איך אני רוצה אותם. אוקיי, זאת השאלה הראשונה. השאלה השנייה היא, באמת, מבחינת הזמן, כמה זמן אני מוכנה להשקיע? שעה בשבוע, יום בחודש, מבחינת ניהול שוטף, כמה זמן אני מוכנה באמת לשבת על ההשקעות האלה? אני יכולה לספר לכם על עצמי שאני בהתחלה שלי נכנסתי מהנקודה של מסחר יומי, אם אתם יודעות, זה משהו שבאמת דורש איזושהי, באמת לשבת על הדברים יום, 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 ובסוף גיליתי שעם כל הכבוד לכסף, אני בכלל לא רוצה את החיים האלה, אני לא רוצה את הסדר יום הזה, אני לא מתחברת לזה, ופתאום זה גרם לי רגע לחשוב ולחשב מסלול מחדש. אז לפני שנכנסים להשקיע, זה משהו שמאוד מאוד חשוב לשים לב אליו. עכשיו, והמטרה הסופית כמובן, שזה בסופו של דבר, האם אני רוצה לשמור על הערך של הכסף, האם אני רוצה לייצר לעצמי איזשהו חופש כלכלי, תוספת הכנסה שהיא קבועה, זה גם משהו שבאמת חשוב רגע להבין ולבדוק. אז אחרי שבאמת יש לי את התמונה הזאת בראש, ושאני יודעת מה אני רוצה לעשות, איך אני רוצה ככה לנהל את הסדר יום שלי, אז אני יכולה משם להתקדם, בסדר? ולעבור לשלב הבא. אחרי שהבנתי באמת מה המטרה הסופית שלי בסוף, לפני שאני בעצם בוחרת מסלול, אני צריכה להבין את ה-DNA הפיננסי שלי. בסדר? למה אני מתכוונת? יש בנות שיגידו, תקשיבי, אני רוצה ראש שקט, שינהלו לי, אני לא רוצה לדעת שום דבר, לא מעניין אותי, ניתוק מוחלט. בסדר? אנחנו גם תכף נראה את כל המסלולים. זה המסלול הראשון. המסלול השני, אני רוצה להיות בשליטה מלאה, אני פרי קונטרול, זה לאו דווקא במובן השלילי, כן? יש גם משמעות מאוד מאוד חיובית לזה שאני יודעת מה קורה עם הכסף שלי, אני מנהלת אותו, אני מבינה מה קורה ולא ככה זורקת אותו אי שם ולא מבינה איפה הכסף שלי, איפה אני עומדת מבחינה פיננסית. זה השלב השני, והשלב השלישי זה בעצם ניהול החלטות, האם אני מחליטה לבד, האם מישהו מקבל החלטות בשבילי. זה גם עוד משהו שככה צריך לשים לב אליו. עכשיו, למה, בואו נבין שנייה רגע אחד, נעשה איזושהי עצירה כזאת, איזושהי פאוזה, למה בכלל להשקיע בשוק ההון? למה שאני ארצה להשקיע בשוק ההון? אז יש שתי מטרות מאוד מאוד שמניעות אותנו בעצם להשקיע. המטרה הראשונה היא הגנה, אוקיי? בעצם שמירה על ערך הכסף. האויב השקט שלנו, כמו שאנחנו בעצם יודעות, זה האינפלציה. יש לי כסף שיושב בבנק, בלי שום דבר, נשחק, מאבד מכוח הקנייה שלו מדי שנה. ואני לא רוצה להפסיד את מה שיש, 100,000 שקל שיש לי היום, לא יקנו לי, ב-2030 לא יקנו לי את אותו דבר שאני יכולה לקנות היום. זאת אומרת, אני רוצה לשמור על הערך שלו לפני שהוא בכלל נשחק. והמטרה השנייה שלי כמובן היא צמיחה ובניית הון לטווח ארוך, ושימוש בכוח של ריבית דריבית. ריבית דריבית, אני רגע אפתח סוגריים ונבין מה זה אומר, זה בעצם רווחים על הרווחים שכבר צברתי. זאת אומרת, אני הכנסתי איזושהי קרן, קיבלתי עליה רווח מסוים, ובשלב השני, שוב, הרווח בעצם עושה לי עוד רווח, כסף על הכסף שכבר קיבלתי. זה מה שנקרא החלום הרטוב, לתת לכסף לעבוד בשבילי, להגדיל את ההון, ליצור ביטחון כלכלי עתידי. בסדר? אני אולי לא הדגשתי מראש, אנחנו תכף נגיע גם לכל המתיחות עם איראן, ארצות הברית והכל, אבל אני כן רוצה שרגע יהיה לנו איזשהו רקע, בסדר? אז ככה שתדעו שגם לזה אנחנו נגיע. ובואו נדבר רגע על המסלול הראשון, בסדר? מסלול א', ראש קטן, בדרך כלל אתם יכולות לשמוע על קופות גמל להשקעה, פוליסות חיסכון, זה פתרון קלאסי למי שרוצה שהכסף יעבוד, בלי לעבוד בזה בכלל. עכשיו, אפשר להגיד, רגע, שרה, זה מעולה, אז למה שאני לא אלך בעצם לקופת גמל להשקעה או לאיזושהי פוליסת חיסכון? עכשיו, מה שהיתרון פה בעצם זה ניהול חיצוני מלא, אוקיי? המנהל השקעות הוא מקצועי בבית ההשקעות, הוא מקבל את כל ההחלטות בשבילי, ואני רק מעבירה את הכסף.
אבל מה החיסרון המאוד מאוד מאוד גדול בזה? זה קודם כל איזושהי קופסה שחורה מסוימת, זאת אומרת, השקיפות היא די נמוכה. אני יודעת פחות או יותר באיזשהו מסלול אני יודעת שאני במסלול כללי, במסלול מנייתי, אבל אין לי מושג איזה מניות יש בתיק. פתאום אני רואה בסוף שנה שיש פערים בין קופת גמל אחת לקופת גמל השנייה. עכשיו בוא נבין למה יש הבדלים בין הקופות גמל. אז פתאום מתברר שגם הדמי ניהול מן הסתם משחקים, אוקיי? הם הרבה יותר גבוהים מאשר בניהול תיק עצמאי, אבל בוא נגיד שזה המחיר הקטן לעומת זה שפתאום יש אנשים, סתם לדוגמה, אפשר לראות הרבה פעמים שיש מסלול S&P בקופה אחת ומסלול S&P בקופה שנייה, ורואים איזשהו הבדל בין הקופות. ואני רגע באה ושואלת את עצמי, רגע, ה-S&P עשה תשואות מסוימות, עשה איזשהו רווחים בשנת 2024, 2025, אז למה הרווחים בקופות, למשל במגדל ובאלטשולר, סתם לצורך העניין, למה הם לא אותו דבר? והתשובה לזה באמת, זה שהרבה פעמים יש איזושהי אפשרות לקופות, סתם לדוגמה, יש מגדל, ראו איזושהי מניה ואמרו, לא, המניה הזאת היא מסוכנת, אנחנו לא רוצים להכניס אותה, יש להם אפשרות ואישור מהרשות לניירות ערך בעצם להחריג את המניות האלה. וברגע שאני מחריגה את המניות האלה, ובדיוק נניח שבאותה שנה המניה הזאת בדיוק היא צמחה ועשתה את כל התשואות. ומגדל שלא רצו להכניס את המניה, בדיוק הם נשארו מה שנקרא מאחורה ועשו פחות תשואות. אז זה כל מיני עניינים שבאמת זה מאחורי הקלעים, אבל חשוב להבין שאין לי על זה כמעט שליטה, אני שמה את הכסף, אין לי מושג מה קורה איתו, מה בדיוק אני רואה תשואות בסוף שנה, ועכשיו צריך להתחיל לשאול שאלות ולהבין לאיפה הכסף הלך, מה שנקרא. המסלול השני זה צמיחה שהיא די שקטה ועקבית, והיא מה שנקרא האידיאל. זאת אומרת, אני גם רואה את התמונה הכללית, אבל מצד שני, אני לא מתעסקת עם זה יותר מדי. זאת אומרת, אני משקיעה במדדים, מדדים זה בעצם S&P, תל אביב 125, אם אתם ככה יצא לכם להכיר ולשמוע, ולא במניות שהן ספציפיות. בסדר, עושה איזשהו פיזור רחב, לא שמה את כל הביצים בסל אחד, לא מהמרת על איזושהי מניה אחת שיכולה ליפול. אני קונה סל מסוים שהוא גדול, מכיל הרבה הרבה חברות, כשאחת עולה, אחרת יורדת, יוצא איזשהו ממוצע ואיזשהו איזון ביניהם, ואז זה מעולה לי, יש לי כאן מינימום התעסקות, אני לא צריכה לקרוא חדשות כל בוקר, להחליט על סכום, על מה לעשות, אני פשוט מחליטה על איזשהו סכום קבוע מראש, קונה את המדד, ממשיכה בחיים, מה שנקרא מי שמחפשת איזשהו שעמום כביכול, אז היתרון זה כאן. בסדר? זה הצמיחה השקטה, העקבית וכולי. היתרון המאוד מאוד גדול במסלול הזה זה בעצם שזה בונה לי הון לטווח ארוך, זאת אומרת הכוח של ריבית דריבית כאן בעצם עובד שעות נוספות, זה מצד אחד לא כסף מהיר, בסדר? זה לא שמחר בבוקר אני מיליונרית, וואו אני יוצאת לחופש כלכלי, לא, אבל כאן מה שנקרא הכסף עובד ועובד ועובד, ובאמת לאורך השנים רואים את הכסף ככה גדל והצמיחה היא אומנם לא מהירה אבל היא יציבה מאוד וזה הרבה פעמים יותר חשוב מכל מרכיב אחר. בואו ננסה להזיז אותנו לפה. זה בעצם המסלול המאוזן, מקסימום תוצאות במינימום גם דמי ניהול ומאמץ. עכשיו המסלול הבא, בואו נעבור לפה, כן. מסלול ג' זה מה שנקרא המשקיעה האקטיבית, בסדר? זה לאנשים שאוהבים לבחור מניות בודדות, למי שמבינה, חוקרת, רוצה לבנות איזושהי אסטרטגיה שתהיה מותאמת גם לתזרים, לא רק לבניית הון, אלא גם לתזרים. זה מה שנקרא שליטה מלאה בידיים. עכשיו, מה החיסרון של המסלול הזה? זה בעצם הזמן, אוקיי? גם הידע שהכרחי, זאת אומרת, זה לא הימורים, נדרשת ממני כאן הבנה עמוקה, בין אם זה דוחות כספיים, ניתוח עסקי, מעקב שוטף אחרי החברות שאני משקיעה בהן, יש אפשרות גם לניתוח של נרות, נרות יפנים, מי שככה מכירה, זה דורש באמת יותר איזושהי למידה, הבנה, תרגול, זה שלבים שהולכים ונבנים עם הזמן, ואני בונה כאן בעצם איזושהי אסטרטגיה על התזרים השוטף, בסדר? זה מאפשר לי לבנות תיק שהוא ממוקד, בין אם זה ממוקד דיבידנדים, ליצור הכנסה פסיבית שוטפת, או להתמקד במניות צמיחה, אוקיי? במניות שהמניות בעצם הן מגדילות, הולכות ומגדילות לי את התיק. הסיכון מול הסיכוי, זאת אומרת הפוטנציאל לתשואה מצד אחד הוא יותר גבוה, אבל מצד שני גם הסיכון, תמיד זה הולך ככה.
כגודל הסיכון, כך גודל הסיכוי. זה תמיד ידרוש ממני משמעת ברזל, יכולת להתמודד עם תנודתיות. בשורה התחתונה זה לא מתאים לכל אחת, אבל מי שכן רוצה, זה מתאים למי שמוכנה להשקיע את הזמן, מוכנה להשקיע את האנרגיה, את המנטליות הנכונה, ובסופו של דבר אני יכולה להגיד שזה משתלם חד משמעית, אבל יש לזה את המחירים שלו. זאת אומרת, יש הבדל מאוד מאוד גדול בין מישהי שעכשיו רוצה להגדיל את התזרים, או למישהי שרוצה לחסוך בשביל הילדה שלה בת הארבע, שכשבגיל 20 יהיה לה איזשהו תיק והון, אז אין צורך להתעסק במניות ספציפיות. בסדר? זה, שוב, אני חוזרת לנקודת מוצא שלנו בהתחלה, שהכל שאלה של מה המטרה שלי, כמה זמן אני מוכנה להשקיע וכמה זמן אני מוכנה לשים. אגב, גם קופות גמל וחיסכון להשקעה זה גם משהו אפשרי, בסדר? זה לא דבר שהוא גרוע, פשוט הכל תלוי במטרה. אם אני רוצה עכשיו באמת תשואות שהן יותר גבוהות מחמש ושש ושמונה ועשר אחוז בשנים הטובות, אני צריכה לעבוד בשביל זה. בסדר? אז זה בנקודה הזאת. עכשיו יש הרבה בנות שיש להן ככה את החשש הזה של מה, זה לא נשי, זה עולם של גברים, זה מורכב מדי בשבילי, אני מפחדת לקחת סיכונים, אבל בסופו של דבר במציאות עצמה זה הרבה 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 יותר פשוט ממה שאנחנו חושבות. זאת אומרת, יש בעצם את אני לוקחת את זה ממש ומקבילה את זה לאיזשהו, כמו שלמדתי נהיגה, בסדר? כשעליתי בפעם הראשונה על רכב, אני יכולה לספר לכם על עצמי, שחשבתי, וואו, כאילו, אני יכולה לדרוס אנשים, תקשיבו, זה מפחיד, כאילו, אני לא יודעת כמה זמן עבר, האמת, עבר זמן מאז, אבל אני ממש זוכרת את זה שכשהתיישבתי ליד ההגה, פתאום הבנתי כאילו, וואו, כמה, יש לי פה אחריות, זה לא שזה עכשיו, נכון, יש מורה לידי ואחר כך מתרגלים לזה שהשליטה אצלה בסופו של דבר, אבל עדיין בהתחלה זה משהו שהוא מאוד מאוד מלחיץ. אז אני אומרת, אם פה עליתי וכביכול והסכמתי סוג של לסכן את החיים שלי נקרא לזה, אז ללמוד להשקיע זה לא דבר שהוא כל כך מורכב, בסדר? כמו שלמדנו תמרורים, חוקי תנועה, ללמוד אה, באמת את כל המושגים האלה, ככה שללמוד השקעות בשוק ההון זה משהו שהוא די קטן ולא כזה מסובך. עכשיו, משהו שתמיד אני אומרת וחשוב מאוד מאוד להבין על שוק ההון, זה שניהול סיכונים כאן הוא פקטור מאוד גדול. זאת אומרת, הרבה אנשים מביאים לי בעצם כל מיני סיפורים של וואו, אה, אני מפחד להפסיד את הכסף, סבא שלי הפסיד, אבא שלי הפסיד, כל מיני סיפורים כאלה, ותמיד אני אומרת, אם הם היו באמת מנהלים סיכונים כמו שצריך, זה לא אמור לקרות, בסדר? זה לא אמור, אני לא רוצה, אני לא אוהבת לשפוט אנשים על דברים שלא נעימים שקרו להם, בסדר? אני יכולה להגיד בביטחון שאם הם היו מנהלים סיכונים, לא שמים את כל הכסף רק על מניה אחת. יש פקודות שנקראות פקודות לעצירת הפסד, אם יצא לכם ככה לשמוע ולהכיר. זאת אומרת, זה פקודות שאני שולטת בכמה אני רוצה להפסיד, זה לא שעכשיו יש פה איזושהי הפקרות ואני עושה מה שבא לי. אז אותו דבר גם ברכב, אני נוהגת, אני אומנם עושה פעולה שהיא כביכול מסכנת חיים, אבל למדתי קודם, שמתי חגורת בטיחות, בהתחלה עליתי עם מורה שהיא יודעת מה היא עושה ויש לה איזושהי שליטה, הסיכון הוא מנוהל, כל עוד אנחנו באמת עושים את הדברים מתוך ידיעה, אז הכל בסדר. ועצמאות וחופש, בואו נחשוב רגע על התוצאה שבאמת בסופו של דבר הרישיון נתן לי, זה חופש, לנסוע לאיפה שאני רוצה, מתי שבא לי, כבר יש לי גם ביטחון, תחשבו רגע, אני לא יודעת לפני כמה זמן אתם ככה, יצא לכם, הנה אני דקה מסתכלת, יפה, נכון, לימיט, מעולה, יובל, התכוונת לפקודה לעצירת הפסד? כאילו אני ראיתי עכשיו את הצ'אט. אז ככה תחשבו רגע באמת על העצמאות והחופש, ואותו דבר ככה מבחינת הכסף גם. בואו נראה, כן, אלופה. יפה, בסדר, אני ככה עם הצ'אט ועם הזה. אז תחשבו באמת על העצמאות והחופש, ככה גם שוק ההון. אני זוכרת את עצמי בהתחלה שהתחלתי להשקיע, זה היה סינית, כאילו לא ידעתי בכלל מה ואיך, ופתאום בשבוע האחרון, שבועיים, האמת חודש אפילו האחרון, אני שמה לב שאני ממש ממוקדת בעסק ומנהלת את ההשקעות תוך כדי, ואני אומרת, וואו, איזה חלום, איזה כיף זה, כאילו, זה ממש משהו של כזה, אוקיי, ברגע שהמיומנות הזאת כבר נרכשת, אני פשוט עושה את זה by the way, וזה פשוט הכי כיף בעולם, זה באמת משהו
שלא האמנתי שאפשר להגיע לרמה כזאת, אבל כן, זה ממש אחרי הרבה הרבה זמן, תשמעו, 3 שנים זה באמת הרבה זמן, ופתאום אני ממש לאחרונה שמתי לב שזה כבר ממש הולך, מה שנקרא, על הגל. ובואו נבין רגע על נשים. אני לא יודעת אם אתם יודעות, אבל נשים משקיעות הרבה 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 יותר טוב מגברים. זאת אומרת, זה לא סוד, זה לא איזשהו מיתוס, זה מחקרים של חברות ענק, כמו פידליטי, הם מראים באופן עקבי שתיקי השקעות של נשים משיגות תשואות עודפות לאורך הזמן. זאת אומרת, וזה ממש ממש מוכח. לנשים הרבה פעמים יהיה להם פחות אגו, יהיה להם גם פחות מסחר. אתם יודעות שהרבה אומרים שהתשואות שנשים משיגות זה נטו מזה שהן יודעות להשקיע ולא לצאת ולהיכנס ככה באיזשהו איזשהו פומו כזה ואיזושהי רדיפה, ורק העמלות של קנייה ומכירה, כי מן הסתם יש לנו עמלות כשאנחנו קונות ומוכרות, רק זה מה שככה גורר את מה שגורם לרווחיות להיות גבוהה יותר. והסבלנות, ראייה ארוכת טווח, נשים פחות נוטות להיבהל מאיזה שהן תנודות, הן בונות אסטרטגיה, נצמדות אליה. וכמובן, אני מזכירה שוב, זה תמיד מגיע, קחו כל תחום שהוא, שהיה נראה לכם מסובך בהתחלה, ואני בטוחה שעשיתם מלא דברים כאלה בחיים, שבהתחלה זה נראה כאילו, וואו, אימא'לה, איך אני הולכת להתגבר על זה? ואחר כך כאילו, אוקיי, בקטנה, קטן עליי. בסדר, אז זה גם משהו שככה צריך להבין. והגענו לחלק שלשמו התכנסנו. כל העניין של ארצות הברית ואיראן, בסדר, אולי אני אסכם רגע מה שדיברנו באמת עד עכשיו. אז דיברנו קודם כל על המטרה שלשמה, שבכלל מה אני בכלל רוצה להשיג משוק ההון. והדבר השני זה באמת מה שמתאים לי. בסדר? אני לא צריכה להתאים את עצמי לאיזה סטנדרטים, לאינסטגרם, לבואו תעשו פה תשואות, בואו כאן. מה שמתאים לי. יש בנות, עם כל זה, אני אומרת לכם, כאילו, באמת הכי פתוח והכי אמיתי, עם כל זה שאני מלמדת בנות להשקיע בשוק ההון, יש הרבה בנות שעולות איתי לשיחה, ואומרת לה, לא, תקשיבי, כאילו, תשקיעי בקופת גמל, שימי בחיסכון להשקעה, וזהו, לא מתאים לך. כאילו, יש בנות שבאמת, לא בקטע של עכשיו נקרא לזה להעליב או משהו כזה, אבל לא לכולם זה מתאים. עם כל הכבוד עכשיו שאנחנו רוצים להשיג תשואות, וכן, זה חשוב, אני רואה בזה מאוד מאוד שליחות, אבל עדיין. צריך בסופו של דבר גם מה שנקרא כל אחד ממה שמתאים לו. אז מבחינת ארצות הברית ואיראן, מ-1979 ככה היה אז את הבלגן עם ארצות הברית, היה איזשהו שקט, ואז יוני 2025, שוב ישראל תוקפת באיראן, ואז נפתחה איזושהי סוג של מערכה שנייה. אוקיי? מאז ועד ממש בשבועיים האחרונים ככה, התחילו שוב הפגנות, הייתה אינפלציה מאוד מאוד חזקה, הריאל, שזה בעצם הדולר, סליחה, המטבע האיראני, הגיע ל1,400,000 מטבעות שהם שווים לדולר. כאילו רק שתבינו, הריאל היה שווה משהו כמו 700, בסדר? אפשר, לא זה קשור לנפט, סליחה. הוא היה משהו כמו 700,000, אוקיי? ותוך פחות משנה לדעתי הוא ממש נחתך ב-58%, שזה משהו באמת טירוף. והאנשים שם כמובן כבר נמאס להם גם מהממשל, יצאו לרחובות, התחילו להפגין. וכל הטבח שהיה שם לא ניכנס לזה מבחינת חדשות, אבל אני כן רוצה שנבין מה זה אומר לנו מבחינת השוק הפיננסי. בסדר? זה תמיד מה שאני יחפש, אין לנו דרך עכשיו לתקן את כל העולם מה שנקרא. וכמו כל מלחמה, בסדר? אני רוצה רגע שנבין שפחות משנה לי הפרטים של מה טראמפ אמר, מה הוא צייץ, מה הוא אמר, זה לא ממש ממש מעניין אותי. בסדר? גם היום יצא לי לשבת עם תלמידה יקרה, דיברנו על זה. תראה, אמרתי לה, זה לא משנה לי מה עכשיו טראמפ אמר, ועכשיו להתעמק בדיבורים שלו ובמילה הספציפית, אלא אני רוצה להבין בעצם מצב שהוא מצב כללי, בסדר? נקרא לזה מצב כללי, ואני רוצה להבין איך אני בעצם מתנהלת בו. אז כמו שאתם יודעות או לא יודעות, אני אספר לכם עכשיו, יש לנו בעצם כל מיני אפיקי השקעה. בסדר? יש לנו אפיק השקעה, יכול להיות במניות, יכול להיות באגרות חוב, ויכול להיות בנכסים. הרבה פעמים בזמני מלחמה, מה שאני ארצה לעשות זה להעביר דווקא את הנכסים שלי ל... סליחה,
להעביר את הכסף לנכסים. בסדר? אפשר הרבה פעמים לראות בזמני מלחמה, שפתאום שוק המניות יורד, והזהב דווקא עולה, או הנפט, או כל מיני נכסים שהם אחרים, בסדר? שהם לא מניות או אגרות חוב וכולי. והרבה פעמים גם הנפט, בסדר? כל החשש עכשיו לשיבושים במצר הורמוז, כל הדיבור הזה על התעבורה, ובאיראן יש גם הרבה נפט, אז כל השיבושים האלה יכולים גם כן להשפיע על מחיר הנפט, בסדר? אז זה גם כן מופיע כאן. ועוד השלכות שיכולות להיות מזה, זה באמת איזושהי אינפלציה עולמית ועלייה במחירי האנרגיה. בסדר? התייקרות השינוע הימי, כל זה. עכשיו, נכון שזה למי שצריך שינוע ולהעביר כל מיני דברים והובלה של סחורות וכל הענף של העברות בעצם, של בין אם זה ספינות, מטוסים וכולי, זה משהו שאנחנו מהצד שלנו כמשקיעות יכולות דווקא לנצל אותו לטובה. בסדר? אם אני בצד של הצרכן, אוקיי? אם אני בצד של קונה, אז איזה באסה, יתייקר לי המחירים. אבל אם אני יודעת לזהות איזה חברה עכשיו, חברת אנרגיה מסוימת, או חברת תובלה, שהיא עכשיו הולך להיות לה ביקוש מאוד מאוד גדול, ואני הולכת עכשיו להשקיע בה, אוקיי? הביקוש למוצר שלה יעלה, ומן הסתם החברה תעלה. בסדר? פה אפשר לפתוח עוד הרצאה שלמה על איך מתמחרים מחיר של חברה, ואיך עושים את זה. בעצם יש לנו גם את הנכסים של החברה, את הרווחיות שלה, כמה ביקוש יש לה, בסדר? זה עוד עולם שלם, מה שנקרא. אז זה ככה מהבחינה הזאת. אגב, גם בישראל, במיוחד בשנתיים האחרונות, כל החברות הביטחוניות, הן גם כן מאוד מאוד מצליחות, בסדר? כי הן צריכות לייצר נשק, ויש להן עכשיו ביקוש מאוד מאוד גדול. לעומת חברות שהן של צריכה, אז צריכה הכוונה לכל מיני משק בית וכל מיני חברות כאלה, שזה פחות מעניין אנשים עכשיו, כי עכשיו זמן מלחמה. אגב, עוד הסתכלות שאפשר ככה להסתכל, יש לנו את מדד הבנקים, בסדר? מדד הבנקים בשנה האחרונה באמת עשה לדעתי מעל 100%, אם אני זוכרת ככה בעל פה נכון. ובואו נבין שנייה למה, בסדר? היה לנו שנתיים של מלחמה, כל היום שימו לב שיש לנו כל היום כתבות של אנשים פה במינוס, אנשים לא גומרים את החודש, יש כזה, ראיתי כמו דיאגרמה כזאת של משנה לשנה כמה אנשים, כמה אחוזים במדינת ישראל הולכים ולוקחים הלוואות. אז בשנתיים האחרונות זה ממש עלה מאיזה 38% ל-42%, שזה ממש ממש הרבה, וככל שאנשים לוקחים הלוואות מהבנקים, האנשים האלה משלמים ריבית לבנק, וואו, סליחה, הבנק מרוויח את הריבית, בסדר? יש לו רווחים, זה הרבה מהרווחים של הבנק זה הרווחים האלה, ואז הבנק מרוויח. אז אם אני בצד שלוקח הלוואה, איזה באסה לי, שילמתי מלא כסף. אבל אם אני בצד שאני משקיע, זה דווקא בא לטובתי. אוקיי? יש לנו את זה? אגב, אם יש לכם שאלות, אתם יכולות בכיף להשתתף ולשאול ככה תוך כדי, אפילו בצ'אט אני אסתכל, אז אפשרי לגמרי. ואם לא, אנחנו פשוט נתקדם. אז באמת ככה דיברנו על הנכסים, על נכסים אלטרנטיביים. וואו, סליחה, אני רואה שיש לי פה מים, דקה. טוב, אין לי פה, הנה. שנייה אחת. מה שדיברנו כאן בעצם על נכסים אלטרנטיביים, זה בעצם דיברנו גם על הזהב, יש לנו אגב גם את הנחושת, בסדר? הנחושת פחות מתקשרת לנו למלחמה, אבל היא יותר מתייחסת לכל המהפכה של ה-AI, בסדר? כל המהפכה של ה-AI, אנשים אומרים AI, AI, אבל מה גורם ל-AI לעבוד, לעבור כל הפיתוח של שבבים, של כל האלקטרוניקה, רכבים חשמליים, כל המהפכה הירוקה הזאת שהכלכלה בעצם עוברת, אז נחושת היא גם כן איזשהו מקום לצמיחה, בסדר? יכול להיות שעכשיו היא קצת מה שנקרא תיעצר, כי יש לנו את הנושא של ביטחון, כמו שאפשר לראות כאן, אבל ברגע שבאמת הכל יירגע, חד משמעית הנחושת יכולה להיות על הכוונת, מה שנקרא. עכשיו, שוב, גם מבחינת סוג ההשקעה, גם נפט, בסדר? נפט דיברנו כבר בשקופית הקודמת, אז אני לא חוזרת,
אבל שוב צריך להבין כאן שגם פה אני אבחן את סוג ההשקעה. יש אנשים שירצו באמת לעקוב אחרי השוק ולתזמן יותר את הכניסה שלהם, בסדר? ולקנות באיזשהו טיימינג מסוים וזהו. ויש אנשים שירצו לעשות את זה על בסיס רכישה חודשית, חודש אחרי חודש, ועוד פעם זה מתחבר לי לשאלה בהתחלה של כמה אני רוצה להיות על הדברים, כמה אני רוצה לקחת סיכונים. שוב, זה גם תלוי הרבה הרבה בידע, בניסיון, המון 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 ניסיון, וזה גם כן מתחבר לי ככה בחזרה לאותה נקודה. עכשיו, אז מה עכשיו? בסדר? אנחנו רגע ככה נסכם. אני בשלב הראשון קודם כל מגדירה יעד שהוא ברור, בסדר? מה המטרה שלי? האם זה שמירה על ערך הכסף מול האינפלציה? יכול להיות שאני אשים, אם המטרה שלי היא רק שמירה על ערך הכסף, יכול להיות שאני אשים את הכסף באיזשהו פיקדון בבנק או איזה 4%, בסדר? אני אישית לא בעד בכלל, כאילו כסף בבנקים זה חבל על זה, אבל שוב, כל אחת מהמטרה שלה, אין פה נכון או לא נכון, ואם המטרה שלי היא באמת בניית הון משמעותי, אולי לפרישה, אולי לעצמאות, אולי אני רוצה לעשות איזשהו חיסכון שהוא קצת יותר חכם, אז בשלב הראשון אני באמת אגדיר את היעד, אני אבחר את הסגנון ניהול, זאת אומרת, אני אראה אם אני רוצה ניהול חיצוני, שזה על ידי קופות גמל, אולי ללכת לאיזה סוכן ביטוח, גם פחות ממליצה, כי שוב, אני בעד אם כבר נכנסים לשוק ההון, בואו נלמד לנהל את הכסף והכל, אבל שוב, כל אחת והמטרה שלה. וככה בחירת מניות בצורה שהיא אקטיבית, והכל לגיטימי, שוב, כל עוד זה באמת מתאים לך ולמי שאת למטרה שאת רוצה להשיג. ועוקבים אחרי המקרו, כמו למשל עכשיו, אם יש איזושהי מתיחות בין ארצות הברית לאיראן, זה משפיע על הנפט, על האינפלציה, להיות ערנית לשינויים, אבל הדבר הכי חשוב באמת לא לפעול מתוך פאניקה, ושוב, אם האסטרטגיה שלי למשל זה לקנות חודש אחרי חודש, אז אני לא אפסיק בגלל שעכשיו איראן וארצות הברית, בסדר? זה אסטרטגיות שהן קצת שונות וצריך לשים לב באמת איך אני מתנהלת בכל אחת מהדרכים. והדבר הכי חשוב, מתחילים בצעדים קטנים, עקביים, זה לא איזושהי ריצת ספרינט, זה מרתון, אנחנו באות כאן בעצם לשנות את החיים, מה שנקרא, מפקידות סכום קבוע, נותנות לריבית דריבית לעבוד, ולהגדיל ככל שאפשר. בסדר? אז זה מהבחינה הזאתי, ומשפט מאוד יפה שככה ראיתי, יכולנו לחשוב שהזמן הכי טוב לנטוע עץ היה לפני 20 שנה. בסדר? אבל האמת שהזמן הכי טוב הוא היום. אני ממש אהבתי את המשפט הזה, ככה הכנסתי אותו, כי הרבה פעמים באמת יש לנו את ההרגשה הזאת של איזה באסה וזה, רואים כזה באינסטגרם, אני לפני 7 שנים, 10 שנים, עשיתי כבר 500,000 שקל, וכאילו, טוב, נו, זה כבר מאוחר מדי. אז לא, זה לא מאוחר מדי, גם האנשים האלה היה להם את היום הראשון ככה שהם התחילו, וגם גם לי היה את היום הראשון, ולכל אחד יהיה באמת את היום הראשון שהוא כזה לא יודעת מה לעשות ואיך וכולי, והניסיון בעצם עם הזמן מן הסתם ככה מטשטש את התחושה הזאת, ואיך יש כזה גם one day, כן, זה נקרא כאילו one day, day one, כאילו יש את היום הראשון ואז כזה יום אחד. בסדר? מקווה שהבנתם אותי. ואוקיי, עכשיו, מי שבאמת מרגישה, קודם כל אני אשמח ככה שתשתפו אותי איך היה עד עכשיו, ואני ממש ממש אשמח, אפילו ככה בצ'אט תכתבו, וריבי אם את יכולה לפתוח מיקרופון אני אשמח. מעניין, אוקיי, תודה רבה, יש לך שאלות יובל? אוקיי, טוב, אנחנו נתקדם. אה, עכשיו ככה, מה שרציתי, בגדול אנחנו די סיימנו, בסדר? דיברנו גם על המסלולים מבחינת מה אני רוצה, מה המטרה שלי וכולי, ודיברנו גם על המצב הביטחוני, היה חשוב לי רגע ככה לשים את זה על השולחן ובאמת שנדע מה ההשלכות של זה. עכשיו, אם, אה, אם אתם כאן ככה מרגישות שמה שחסר לכם זה לא ידע, בסדר? היום ידע אפשר לפתוח יוטיוב ולשבת, ללמוד, ללמוד, ללמוד שעות, לקרוא, יש לנו ChatGPT, יש לנו
ככה מלא מלא באמת דרכים לבוא וללמוד. זה פחות הנקודה הבעייתית, מה שנקרא. הרבה פעמים בעצם מה שחסר זה הביטחון לעשות את הצעד, זה מישהו שיבוא ויגיד לך, כן, את עושה נכון. היום היה לי ממש שיעור עם מישהי, שפשוט שיתפה מסך, ואמרה, אוקיי, פה תיכנסי, פה תלחצי, כאן, ככה עושים, ובאמת יש לך את הביטחון שיש כאן מישהו שכבר עבר את הדרך לפנייך, ויודע להגיד לך בעצם אם את באמת עושה משהו נכון או לא. בסדר? אז מי שבאמת מרגישה שככה מה שחסר לה זה הביטחון לעשות את הצעד, אז אני ממש ככה מציעה במתנה ממני פגישת ייעוץ ללא עלות, מזמינה אותך לשיחה שהיא כנה, פתוחה, נבין ביחד אם אני יכולה לעזור לך, בסדר? זה גם לא בטוח שאני באמת יכולה, כמו שראיתם את המסלולים, נרפא מה המצב הנוכחי, נגדיר מטרות, נבדוק איזושהי התאמה למסלולים, אז ככה אם אחת מכם רוצה שנקבע פגישה, בכיף ובאהבה. שוב, זה ככה משהו שאני מציעה. עכשיו, מה שאני פותחת מסלול חדש, יובל יצא לנו ככה לדבר, אבל זה כאילו, זה די קצת השתנה, אז ככה אני אתן לך את זה, ואם את רוצה אז נדבר באהבה. מה שיש יש בעצם שני מסלולים, בסדר? שאני ככה מציעה. יש את המסלול הראשון שזה סדנה אינטימית של 3 עד 5 משתתפות בלבד. אנחנו נבין מה העקרונות של ההשקעה הנכונה, להבין את כל זאת אומרת, זה בעצם 6 מפגשים שהם קבוצתיים. אני כן אוהבת שהם בקבוצות קטנות, בסדר? אינטימיות, לא עכשיו מלא אנשים ואז כזה נעלמים, שיש באמת את המקום לבוא, לשאול שאלות ולהבין. 6 מפגשים שבהם אנחנו מבינות צעד אחרי צעד מהם העקרונות להשקעה שהיא נכונה, וזה מתמקד בעיקר במסלול השני שדיברנו. בסדר? של השקעה שהיא לטווח ארוך לבניית הון. ופלוס פגישה פרקטית ביחד איתי שבה אנחנו בעצם מבצעות את כל החלוקה של תיק ההשקעות בפועל ומה שנקרא יוצאות לדרך. המסלול של המתקדמות, שזה השלב הבא, זה ממש בחירת מניות בודדות ובניית תזרים שהוא שוטף יותר לתיק ההשקעות. זה מתאים למי שכבר התחילה להשקיע, למי שכבר יש לה את המסלול של הטווח הארוך והיא רוצה בעצם לקחת את זה לצעד שהוא קצת מתקדם יותר, אז זה ככה במסלול השני. אז מי שרוצה ככה לקבוע פגישת ייעוץ מוזמנת באהבה, וככה תנו פידבק, איך היה לכם? מיכל, אני רואה שהצטרפת עכשיו ואנחנו די לקראת הסוף, זה תמיד איכשהו, אני תמיד מכינה ככה גם בקהילה, אני ככה מכינה מלא מלא שקופיות, איכשהו זה מתקצר, אני לא יודעת איך זה קורה, אבל זה פשוט קורה, אנחנו מסיימות מהר. דווקא אני מתחברת לקונספט, לא תשתפו אותי איך לכם, במקום ככה שעה ארוכה, באמת לעשות את זה מתומצת ויעיל מה שנקרא. אה, וזהו, דברו אליי, רוצות לתת פידבק ככה, איך היה, מה אתם רגע, אני לוקחות, פתאום לא שומעת. מה? אני פתאום משהו באודיו, אני לא שומעת פתאום. מעניין. רגע. אוקיי, שומעת אותי עכשיו? אוקיי, אני שומעת. כן. יופי, מעולה. כאילו, סתם, בעצם מה שבאה ואומרת, אם אתה רוצה להיות הכי כאילו משקיע סולידי, אז תלך לעשות, נגיד, לא יודעת מה, להצמיד למדדים, שזה מה שהרבה אנשים עושים, שזה כאילו קצת ללכת על בטוח, אבל להיות בגבולות מאוד מאוד מצומצמים. יפה, נכון, נכון, את צודקת. הרבה אנשים זה כאילו, כל נשמע להם המדדים, כזה, את יודעת, המדדים הרגילים שאנשים מצמידים. נכון, שבדרך גם כלל שם זה לא קורה. אני יכולה להגיד לך שגם במדדים רגילים כביכול, יש אנשים שמשקיעים, לדוגמה, סתם, רק ב-S&P, או רק בתל אביב 125, ויש אנשים שיודעים באמת לחלק את זה. נגיד, אני יכולה להגיד לך שהיום ישבתי עם מישהי, ובטוטל, מה ששמנו, זאת אומרת, השקענו גם ב-S&P, גם בתל אביב 125, גם קצת במדד הבנקים, גם אגרות חוב, גם בזהב, בסדר? אנחנו משלבות. מבינות הכל, גם כשאני עוברת עם בנות אז זה לא להשקיע את הכל רק בשקל או גם בדולר, אנחנו מבינות מה המיסוי, בסדר? יש לזה כאילו, יש לזה גם קצת שלבים שכן צריך לעבור ולוודא שבאמת יודעים הכל, זה לא כזה כאילו לשים ב-S&P, כי באיזה קרן סל תשימי, בסדר? בקרן צוברת, בקרן אבל מחלקת. נגיד, גם ב-NSP, כאילו, אתה צריך מדי פעם לעשות שינויים, או שזה כאילו מסוג הדברים שאתה, כאילו, אתה זורק וזהו, וזה עובד לבד.
יפה, שאלה מעולה. בגדול, בגדול את שמה את זה ומשאירה ככה. כאילו זה נכסים, אני משתדלת שתמיד אני אומרת לבנות שגם הן מתחילות תהליך, השאיפה שלי שתמשכי את הכסף כאילו רק במטרה שלך, בסדר? יש אחת שהמטרה שלה זה לילדה בת 4 שלה, שהיא רוצה בגיל 18 למשוך, או יש לה עכשיו 14 שנה לפניה, זה גם תלוי מטרה, בסדר? זה תלוי, מאוד מאוד תלוי באיזה גיל את, מה, שוב, זה ממש מתחבר גם להתחלה. אז כן, אז זה ממש לגמרי שם. ויובל כותבת, מעניין תמיד לדעת איך המצב המשפיע על הכלכלה. זה לגמרי מעניין, אם כי אני יכולה להגיד מניסיון שאני גם, סליחה, נפל לי כאן משהו. אני גם מנתחת נרות יפנים, בסדר? לא יודעת אם יצא לך ככה לראות בסטוריה, אבל אני גם מנתחת נרות וגם מחדשות, פחות חדשות, אבל גם. וחדשות הרבה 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 פעמים יכול לבלבל, בסדר? צריך מאוד מאוד לדעת איך לנתח בדיוק את המשמעות של כל דבר. כאילו כמה משמעות לתת, האם טראמפ אמר, האם הוא רק צייץ, האם הוא עשה, זה מאוד משנה, כאילו מאוד מאוד משנה. שוב, זה מעניין, אבל זה חד משמעית מעניין, אני מתחברת מאוד. עכשיו נגיד, סתם המדד תל אביב, נגיד 125, מה קצב העלייה שלו היה בשנים האחרונות? וואו, בשנה האחרונה הוא עלה מעל 100%. הוא עלה המון, המון המון, כאילו בשנה האחרונה ממש המון. כאילו אה, אם מישהו שם את הכסף שלו בקרן כספית ולא ב-NSP, אז כאילו זה ממש פערים מטורפים. בין קרן כספית ל-S&P כן, למרות שבשנה האחרונה, אני אסביר לך, הנה, זה למשל שאלה שהיא מאוד מאוד, מאוד טובה, כי ה-S&P בשנה האחרונה, פחות או יותר, בסדר, הוא היה לו קצת ירידות בסוף שנה, אבל הוא עשה משהו כמו 17-18% מהמם. ב-2025. אבל מה קרה לשער הדולר? שער הדולר ירד ירד, ב-25%, זאת כן, אומרת, נכון. אז האחוזים בטוטל, זאת אומרת כמה שאנשים בתכלס הרוויחו, את תפתחי נגיד קופות גמל, חיסכון להשקעה וכזה, משהו כמו 4-5%, לא יותר מזה. אז ספציפית בשנה הזאת, מי ששם בקרן כספית ומי ששם יצא אותו דבר. ב-S&P יצא אותו דבר, כן. כאילו ה-NSP זה לפי הדולר, ואז בעצם גם אם המדד עלה, אבל הדולר ירד, אז בהשוואה אלינו, נכון, זה אבל מתקזז. אם היית משקיעה ב-S&P בשקל, בהשקעה Mhm. שקלית, אז היית נמנעת מזה. בסדר, היה לך רק את העלייה של ה-S&P, אפילו השקל התחזק, בסדר? כאילו ביחס כן, כן, לדולר. הוא התחזק, ברור. אז זאת הנקודה. עכשיו, שוב, אין דרך להימנע מזה, כן? זה לא שאני אגיד לך עכשיו, וואלה, ידעתי מתחילת שנה שזה מה שיקרה, לא. אבל ברגע שאני יודעת לחלק את ההשקעות שלי בצורה שהיא נכונה ובצורה שהיא מאוזנת, אז אני יודעת להימנע מזה חלקית, בסדר? או עכשיו כן, תחשבי שגם אפשר להסתכל על השנה הספציפית הזאתי. עכשיו, בשנת 2024 לדוגמה, S&P עלה ב-24%. בסדר? נכון, אז זה משהו אחר לגמרי. הבנתי. ואם אני נגיד נורא מאמינה בעולם הבנייה, נגיד אני כן אומרת, אין הרבה התחלות בנייה, ואני יודעת שהביקושים לדירות תמיד יעלו, ואני רוצה נגיד להשקיע רק במדדים שהם נגיד, שקשורים לבנייה, אני לא יודעת איזה יש, אבל יש דבר כזה, יש ערוצים כאלה? קודם כל כן, קודם כל כן, את יכולה להשקיע לדוגמה רק במדד שהוא קשור לנדל"ן או במניות. הרי מה זה מדד? מדד זה מילה כוללת, בעצם לקחתי כמה מניות, שמתי אותן במקום אחד, בסדר? אז את יכולה לקחת איזשהו מדד כזה שקשור לנדל"ן, זה בהחלט קיים. שוב, מה מונע ממך לעשות את זה? לא, אני סתם אומרת, אני כאילו, כי אולי זה אוקיי. ראייה פשטנית מדי, אני לא יודעת, את מבינה? כי אני לא יודעת מה עוד יש. לא, כי השאלה ששאלתי טובה, לכן כאילו זה יצאתי מנקודת הנחה שאת ככה כבר מבינה. אז כן, לגמרי זה קיים. אה, ושוב, אם בא לך שנשב אחד על אחד, אני בכיף ובאהבה כן, אעשה כן, את זה. כן, כן, ברור, לא, סתם כאילו ו- רציתי להבין כיוון, כן. כי נגיד, יש מדד תל אביב נדל"ן, אתה יכול כאילו להגיד, שזה כאילו החברות הגדולות במשק, גם לגמרי, יכול להיות. מהמם. לגמרי, לגמרי אפשרי. הכל באמת, כאילו שוק ההון, מה שאני מאוד מאוד אוהבת בו, אני יכולה ככה לשתף אתכם על עצמי. אני בכלל רציתי בהתחלה לקנות דירה. רציתי לקנות דירה להשקעה, הצטבר לי ככה כסף, אמרתי, טוב, מה אני אעשה? כאילו, אני אקנה דירה, זה מה שהכרתי אז. זה מה שרוב האנשים עושים.
כן, זה מה שהכרתי אז, ולא לא יותר מדי ידעתי, הייתי מתמחה אז בכלל כיועצת מס, הייתי בשנת ההתמחות שלי, ומה ש... מה שעשיתי, אמרתי, טוב, התחלתי לברר, והלכתי, לא זוכרת אפילו איזושהי חברה שעוזרת כאילו לחבר'ה צעירים להתחיל להשקיע, וזה, טוב, תביאי את זה, תביאי את זה, תביאי ככה, תצטרכי לקחת משכנתה בערבות של מישהו, מי ייתן לי ערבות? כאילו, מאיפה אני אביא לכם את כל הדברים האלה? וזהו, ואז באותו זמן גם הייתי רואה מלא לקוחות, הייתי רואה אותם עוד 200,000, עוד 400, עוד אנשים עושים כסף, ואמרתי, מה זה שוק ההון? מה זה שוק ההון? כאילו הייתי יושבת, מעתיקה כתובות אימייל של כל מיני משרדים, והלכתי לאיזשהו משרד אחד, אמרו לי, לא, אנחנו רק, לא, זה נראה לי, אמרו לי מינימום 50,000, אבל אמרתי כאילו, אני לא יכולה להביא עכשיו למישהו, קח 50,000 תנהל לי, כאילו זה המשרד שבעצם מנהל השקעות, ואני לא מכירה אתכם. תנו לי לנסות כאילו עם סכום קטן, אם אני רואה שאתם מוכיחים באמת כאילו את התשואות, אז אני אתן, וגם זה נורא הפחיד אותי, כאילו לתת למישהו עכשיו את הכסף ושיעשה איתו כביכול מה שהוא רוצה. ומפה לשם הלכתי, והתחלתי והתגלגלתי ולמדתי. אה, זהו, זה עוד סיפור ארוך ככה, גם בנושא של הלמידה. אבל ככה באמת הגעתי, כאילו זה מה שאני אוהבת בשוק ההון, שאין לו אין לו את החסם כניסה, מלבד אולי איזשהו מינימום הפקדה שמבקשים במקומות מסוימים, בבתי השקעות מסוימים שמבקשים נגיד 10,000 כן, מינימום הפקדה מינימום, ראשונית או משהו כזה, כן. אבל חוץ מזה, גם אפשר להפקיד את הכסף, אבל לא באמת להשקיע את כולו או משהו כזה, אז זה לגמרי משתלם. אז שרה, בעצם את כאילו, אם באת מהעולם, נגיד, של ייעוץ מס, אז כל נכון. הנושא של ההשקעות הוא כאילו משהו שהוא תחביב, איך כאילו, מאיפה הגעת אליו בעצם? יפה. כרצון אישי? Mm? כמשהו אישי שלך? כאילו, מה... זה משהו די מהצד, ובסופו של דבר אני כן יכולה להגיד לך שזה התחבר לי. אני אמרתי לך שוב, אני התחלתי לעבוד כמתמחה, בסדר? ואז התחלתי ככה לקבל יותר כסף מהזמן שהייתי בלימודים, והתחיל להצטבר לי כסף, התחיל להצטבר, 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 אני מגיעה למצב, אני רואה 50,000, כאילו הייתי עוד יותר צעירה, 50,000 בבית, מה אני אעשה כאילו? וזה היה די כאילו משהו שהוא במקביל, בסדר? ביררתי על הדירה, מהר מאוד זה, סליחה, מהר מאוד זה ירד מהפרק, ו... והנושא הזה באמת של השקעות, תוך כדי אני רואה דוחות, הרי מה זה יועצת מס? אני מגישה לאנשים דוחות למס הכנסה, כל מה כן, שהם ברור. הרוויחו כל השנה, ואני רואה דוחות ועוד דוחות ועוד ועוד ועוד, ואז זה היה בשלב הראשון, ואז התחלתי להשקיע, אבל כזה, מה שנקרא, על ווליום נמוך, לא בדיוק ממש חזק. ואחר כך עזבתי את אותו מקום עבודה ועברתי למשרד אחר שעוזר לאנשים שמשקיעים ספציפית בשוק ההון, בסדר? עם אנשים, אז את כל היום רואה כאילו רק דוחות של אנשים משוק ההון. עכשיו, כמובן שאת רואה גם אנשים מפסידים, כן? זה משהו שגם כן צריך לשים על השולחן. אבל את רואה גם מה אנשים שמפסידים עושים, בסדר? עושים שטויות, מהמרים, לא מנהלים סיכונים, דברים הזויים, כאילו באמת הזויים. אז זהו, אז ממש ככה חוויתי את כל העולם הזה, גם מהצד של המיסים וגם מהצד של השקעות, והתאהבתי, אני מתה על זה. כאילו, את רואה, היום שפתחתי עסק, הלכתי דווקא לכיוון של השקעות ולא לייעוץ כן. מס, אם כי כן, כאילו, באחרונה כן, בעלי עסקים אומרים, נו, תעזרי, תעשי וזה. אבל אני מאוד מאוד אוהבת את שוק ההון, מאוד. אז זה ככה על הסיפור שלי, נראה לי צריכה לעשות איזה סרטון כזה. טוב, אז מה אומרות? אנחנו נסיים פה. יש לכם עוד איזה שהן שאלות, משהו שהייתם ככה רוצות לדעת? יובל, ריבי, אתם פה? וננסה לקבוע פגישה אישית. יאללה, אז בואו נסיים את הזום ואני נדבר.